אני אדבר היום, קודם כל כך, אני אציג את עצמי, לי קוראים אמיר אורחקס דומבה, אני כתב טכנולוגי בישראל דיפנס, אני כותב גם במאקו ובוואלה. המטרה של ההרצאה שלי יותר לשאול שאלה, אני לא בא לספק תשובות, זה נושא שהוא מאוד מרתק, הוא מעסיק היום את התעשיות הביטחוניות בארץ, בעולם, והרבה מאוד את האקדמיה. ובעצם השאלה שאני שואל זה, האם האינטרנט היא תשתית תקשורת לבני אדם? כמה פה חושבים שהאינטרנט נועד לקשר בין בני אדם? תרימו יד, תרימו יד. אוקיי, סבבה, זה שאתם לא מרימים, אתם מתביישים כנראה. אז אני טוען שהאינטרנט, לא טוען, מציע דרך אחרת, להסתכל על האינטרנט בתור תשתית לשפה של מכונות חכמות, ואי אפשר לדבר על שפה בלי לשים את זה בהקשר. אז בעצם העולם התחיל כעולם של בני אדם, עזבו מה שקרה לפני הבני אדם, התחיל כעולם של בני אדם, אנחנו מתקדמים לקראת עולם היברידי, כשבדרך בעצם משחר ההיסטוריה בני אדם המציאו מכונות, החל במחרשות, בכלי ציד, כלי נשק, מכשירים לתנועה, אחרי שהמכונות עשו אוטומציה, רצו שהמכונות יעזרו לקשר בין בני אדם, אז המציאו את האינטרנט, את הסלולר, את הלוויינים, את כל מה שאתם מכירים מתקשורת, כדי שבני אדם יוכלו לתקשר אחד עם השני. אחרי זה בני אדם רצו בעצם שהמכונות יעשו פעולות יותר מורכבות, אז הם פיתחו אינטליגנציה מלאכותית. אני לא אכנס פה לכל ריבוע כזה, זה הרבה מאוד זמן. אחרי האינטליגנציה המלאכותית, מה שקורה היום, מתפתחת שפה של מכונות, אני הבאתי כמה דוגמאות. כשהשלב הבא אחרי השפה של המכונות זה בעצם חברה של מכונות ועולם היברידי. אז כשאנחנו מדברים על שפה של מכונות, קצת לשים ככה היסטוריה, ב-1939 ווסטינגהאוס פיתחה את היומנואיד הראשון, בני אדם רצו תמיד שרובוטים ידמו להם, היומנואיד הזה ידע שתי משימות, לפוצץ בלונים ולעשן סיגריות, אבל זה היה מין proof of concept. ב-1990 דוקטור, היום הוא פרופסור לדעתי מאוניברסיטת טוקיו, הגה את הרעיון של ענן של רובוטים, בעצם להפריד את האינטליגנציה המלאכותית מהגוף של הרובוט וליצור מין תשתית לאינטליגנציה קולקטיבית. ב-2013 היום בעצם הרבה מאוד חברות מפתחות טכנולוגיות למה שנקרא machine to machine או M2M, שזה בעצם הדרך שמכונות יכולות לתקשר אחת עם השנייה בלי בן אדם בחוג. וכשמדברים על שפה, אז מה בעצם, איזה תהליך קורה, איפה האינטרנט והרשתות החברתיות נכנסות לתמונה, בעצם נכנסות לתמונה רשתות חברתיות בבניית פרופיל. כל האנושות היום בעצם עוברת תהליך של דיגיטציה. החוויות שלכם, המיקום שלכם, השגרה היומיומית שלכם, הקשרים החברתיים שלכם, והקשרים החברתיים של כולנו, החברה האנושית, עולות, הכל עולה לרשת, לרשתות החברתיות, ויש פרופיל. בעצם המכונות היום יודעות, מכירות את הבני אדם. הן מכירות, הן לומדות את הבני אדם, הן מחכות אותנו, והשלב הבא זה שהם יפתחו שפה משל עצמם. קצת הרשתות חברתיות, אז באמת כמות המידע היא אינסופית בכל ההיבטים, החל מסטטוסים, מיקום, זיהוי פנים, סריקה תלת-ממדית של האנטומיה של הבן אדם באמצעות קינקט או סורקים תלת-ממדיים. כל הסיגנלים, כל פעולה שאתם עושים מול מכשיר דיגיטלי היום נאספת על ידי גוגל, על ידי חברות אחרות, ובעצם שומרים אותם במין מאגר מידע עצום כדי ללמוד על האנושות. וכשמדובר על מכונות זה לא רק ארבע גלגלים וגוף, אלא זה גם מיקרו-קונטרולרים וזה גם תוכנה. אלגוריתמים זה סוג של מכונה מבוססת תוכנה. האלגוריתמים הולכים ונעים חכמים יותר. קווין סלווין מ-MIT יש הרצאה מאלפת שלו ב-TED, בעצם טוען שהיום העולם נשלט על ידי אלגוריתמים חכמים. כל המידע שאנחנו צורכים הוא לא אקראי וזה לא בן אדם שאומר לכל אחד מכם מה לראות, אלא זה אלגוריתם שבעצם אומר לכם מה לראות, מה לראות, מה לקרוא, מה לשמוע ובעצם מה לחשוב. למשל הסדרה של House of Cards, מי שמכיר סדרה חדשה, זו הסדרה הראשונה שנטפליקס בעצם פיתחו אותה לבד על בסיס נתונים שהגיעו מהיתוך מידע. בסדר, תקראו את זה קצת באינטרנט, אבל אלו ניצנים ראשונים בעצם לשפה של מכונות, לעולם של מכונות שהוא בלתי תלוי בבני אדם. ובעצם מה קורה היום, אז קצת דוגמאות מהשטח, זה לא משהו ארטילאי, חברת My Robots פיתחה פייסבוק לרובוטים, אפשר לקחת היום כל רובוט שיש לכם בבית, החל מרומבה, או כל רובוט אחר לניקוי כזה או אחר של הבית, שיש לו איזשהו מכלול אלחוטי, שהוא יכול להתחבר ברשת אלחוטית,
באמצעות הקונקטור השחור הזה מחברים את זה לנתב הביתי, ובעצם כל הרובוטים בבית שיש להם את המכלול האלחוטי מתחברים לענן, ויודעים לדבר עם רובוטים אחרים בעולם. אז מה זה לדבר? הם יודעים למשל לשתף סרטוטים של הבית שלכם, או למשל להעביר מידע על איך מתחמקים ממכשולים, או איך יורדים מדרגות עגולות ומדרגות מרובעות, ותיקחו את הדמיון לאן שאתם רוצים. פייסבוק של רובוטים כבר קיים היום. אותה חברה שעומדת מאחורי הפייסבוק של הרובוטים, קוראים לה IO-Bridge. היא מייצרת את החומרה, אתם רואים פה את הכרטיסים האלה, זה הכרטיסים שמתקינים בתוך הרובוט, מאפשר בעצם לכל התקן שקיים היום להתחבר לענן. זה החזון של החברה הזאת. הם ייצרו גם את ThinkSpeak, שזאת פלטפורמה שאוספת את הנתונים מכל ההתקנים האלה ומציגה אותם לבן אדם. וגם הם פיתחו את Tweet Control. מה זה Tweet Control? שתי מכונות שיודעות באמצעות ציוצים לדבר אחת עם השנייה, והבאתי גם סרטון כדי שתראו על מה אני מדבר. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, אתם עוד מעט תראו מכונת סוכריות שאתם מכירים מבתי חולים וכאלה שעובדת בדיוק, שעובדת על שקלים, אבל זאת לא עובדת על שקלים. לא עובדת על שקלים, צריך מכונה אחרת שתדבר איתה. אז יש את הסמארטפון שזאת מכונה, באמצעות טוויטר שזאת רשת חברתית על האינטרנט, שימו לב, הוא שולח ציוץ עם האשטג, האשטג זה הסולמית הזאת שאתם מכירים, האשטג סוכריה. סבבה, תודה רבה, אתה יכול לעצור את הסרטון. מה שראינו פה, אמנם זה פרימיטיבי, זה לא שפה שכולכם מכירים, אבל באמצעות ציוצים, באמצעות ציוץ, מכונה אחת, סמארטפון, שלחה למכונה אחרת שזה מכונה כזאת של סוכריות, עם החומרה של IO-Bridge, ובעצם הם דיברו ביניהם ועשו פעולה. עכשיו, אם המכונה הזאת יודעת לקבל ציוצים, אז היא גם יודעת להוציא ציוצים. עכשיו תחשבו מה קורה אם כל המכונות מסביבכם יודעות לצייץ בטוויטר ולהפעיל אחת את השנייה. זה אמנם פרימיטיבי, אבל אפשר לראות שזה כבר עובד. אלו דברים אמיתיים שקורים בשטח. בוא נראה, כן, חברת רובוארף. חברת רובוארף גם כן מייצרת, מפתחת פלטפורמת תוכנה, וואי, אין לי זמן, מפתחת פלטפורמת תוכנה לענן, שבעצם מחברת כל הרובוטים. דווינצ'י פריימוורק, עוד דוגמה, בעצם ארכיטקטורה תוכנה מבוזרת, שמאפשרת להרבה מאוד אייג'נטים של תוכנה לעבוד ביחד, במין אינטליגנציה קולקטיבית כזאת. הקשר הישראלי, חברת קוגניטים יושבת בפתח תקווה, אחת החברות המתקדמות בתחום הזה, פיתחה את קוגניטאו, הייתי שם ברעיון, אני כתב, אז הייתי שם ברעיון, בעצם רובוטים, זורקים שלושה רובוטים לתוך בניין שלא מכירים אותו, הרובוטים האלה לבד מחליטים לאן כל אחד הולך ואיך למפות הבניין, וחוזרים תוך כמה דקות עם מפה של הבניין, מיועד בעיקר לשימושים צבאיים, אבל תיקחו את הדמיון שלכם ותבינו מה כבר אפשר לעשות היום. ג'אוס, הצבא האמריקאי רוצה לבנות צבא של רובוטים, לצורך זה הוא צריך שכל הרובוטים ידברו אחד עם השני, אפרופו שפה של מכונות, הוא המציא את ג'אוס, כל קבלן היום שמוכר רובוט או מערכת לא מאוישת לצבא האמריקאי, חייב שהיא תתמוך בג'אוס. בסופו של דבר המטרה היא שהרובוטים האלה ידברו אחד עם השני. הדברים האלה קורים בפועל, זה לא משהו שממציאים אותו, שמדברים עליו רק באקדמיה, ובואו נראה רגע סיכום של מה אפשר לעשות עם שפה של מכונות. אתה יכול להפעיל את הסרט, בבקשה? זה סרט של חברת טלפוניקה, חברת תקשורת ספרדית, אחת הגדולות בעולם, שבעצם מציירת לנו מה יקרה בעוד 7-10 שנים מהיום. Objects around us carry a lot of valuable information. Over time, this information has been lost because objects were not able to transmit it. But that has changed. After nearly 100 years innovating in the ways people communicate, in Telefonica, we've stepped forward to establish communication between things. Machine-to-machine is the technology that establishes intelligent communication between things and contributes to a more sustainable, efficient, and ecological world. This technology uses the information objects have about the environment and
learned about ourselves. To generate intelligent solutions automatically without the need for intermediaries. אפשר לעצור את הסרט. אז מציירים לנו עולם יפה, רק מישהו שם לב איפה הבן אדם. הבן אדם לא קשור, המכונות מדברות לבד. בני אדם פה הופכים להיות פסיביים. אנחנו כבני אדם, האנושות הופכת להיות פסיביים. העתיד הזה הוא עוד 7 שנים. לא מדובר על עוד 20 שנה, עוד 7 עד 10 שנים, זה העתיד שאנחנו נחיה בו. אנחנו בסך הכל נצרוך שירותים מהמכונות, אנחנו לא נתרום להם כלום. הם ידברו לבד, הם אפילו יתקנו את עצמם לבד, ואפילו יתכנתו את עצמם לבד. ולשם אנחנו הולכים. עכשיו, זה עולם יפה, כזה ירוק וזה נכון, אז בוא נראה לאן זה הולך. זה הולך לחברה של מכונות. עכשיו, זה יכול להפחיד אתכם, חלקכם יכולים להגיד שזה בולשיט ואני אסכים עם זה, אני יכול לקבל את זה, אני לא אסכים עם זה. אנחנו הולכים לחברה של מכונות, ובנובמבר האחרון, ארגון אמריקאי Human Rights Watch, שהוא דווקא דואג לזכויות של האנשים, די פרדוקסלי, הוא דואג לזכויות של האנשים, הוא הוציא דוח של 50 עמודים, שמופנה בעצם לכל המדינות שמפתחות מערכות אוטונומיות. והוא בעצם אומר, תפסיקו לייצר אותם. אתם לא מבינים מה אתם עושים. ובואו נראה מה הם אומרים. זה באמת מעניין, אבל רגע, בק. כן. אתה יכול להפעיל את הסרט? אני מצטער שווידאו פשוט זה... Right now in war, for the most part still, there's a human being who's making a decision whether or not to fire a weapon of any type. If robotics were allowed to fully develop and they were autonomous, killer robots, as I like to call them, they would be able to be programmed, set free, and make the decisions about when, where, who, and how to attack. A number of governments, including the United States, are very excited about moving in this direction. Very excited about taking the soldier off the battlefield and putting machines on the battlefield, thereby lowering casualties. There's nothing in artificial intelligence or robotics that could discriminate between a combatant and a civilian. It would be impossible to tell the difference between a little girl pointing an ice cream at a robot or someone pointing a rifle at it. Killer robots don't exist yet. There are precursors, systems that can make determinations. With fully autonomous robots, you take the human out of the loop. There are precursors both on the ground and in the air that are problematic and show the development of autonomous technology is getting into a dangerous area. There's a weapon called the X-47B produced by the United States. At this point, it's designed to refuel by itself and land on an aircraft carrier by itself. However, it is also designed to carry weapons, and if it can eventually fly by itself, as is intended, it would also be able to identify targets and launch its weapons without any human interference. Samsung's intelligent surveillance and security system with the capability of detecting and tracking as well as suppression is designed to replace human-oriented guards, overcoming their limitations. On the ground, there is a Sentry robot used by South Korea and Israel. The Sentry operates by identifying people that enter a certain area. It then asks permission of a soldier back at base whether it should fire or not. If the soldier grants that permission, it shoots the individual. Our concern is that that permission may not always be required, that a robot could fire without any human intervention. If a robot goes wrong, who's accountable? It certainly won't be the robot, but it could be the commander who sent it off, could be the manufacturer, it could be the programmer who programmed the mission. The robot could take a bullet in its computer and go berserk. So there's no way of really determining who's accountable, and that's very important for the laws of war. Human Rights Watch is so concerned about the dangers of these fully autonomous systems that we think that a preemptive, comprehensive prohibition on the development or production of these systems needs to be enacted immediately.
I believe that civil society has a right and obligation to take action when they believe that a government or a military טוב, אז ראינו מה הרובוטים אוטונומיים יכולים לעשות, תחשבו מה הם יכולים לעשות בתור להקות, וזה משהו שקיים היום וכבר עובד בחלק מהמקומות בעולם, להקות של מזלטים, להקות של רובוטים, להקות של סירות, אינטליגנציה קולקטיבית כמו שאמרתי, וזה מוביל אותנו לעולם היברידי. אם התחלנו בעולם של האנשים, אז העתיד הוא בעולם היברידי, ונתון מאוד חשוב, דיברנו על אלגוריתמים ששולטים בעצם על, על איזה מידע אנחנו צורכים, נכון? והמידע שאנחנו צורכים גם משנה את הדרך שבה אנחנו חושבים ותופסים את העולם. אז לפי סקר מסוים לפחות, והוא לא כזה שונה ממתחרים שלו, כל בני 18 עד 35 היום, כמעט 96% נמצאים ברשתות חברתיות. זה אומר שבעצם אלגוריתמים, אותם מכונות מבוססות תוכנה קובעות מה הם חושבים. עכשיו, האנשים האלה בעוד 20 שנה יהיו שכבת מקבלי ההחלטות בצבא, בכלכלה, בפוליטיקה, בכל מקום בעולם. אבל מי שגרם להם או מי ששולט על מה הם חושבים זה לא בני אדם. זה אותם אלגוריתמים ואותם מכונות, וזאת נקודה למחשבה. אני אסיים. טוב, אז לאן אנחנו הולכים משם? אני לא יודע. את התמונה הזאת כולכם, כל מי שראה פה את המטריקס מכיר. אני רק מעלה שאלה. זה נושא מאוד מעניין, לדעתי לא עושים מספיק ולא חוקרים אותו מספיק, אבל זה קורה מתחת לאף שלנו, וזה קורה היום. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אני אקח שאלה אחת, כי אנחנו ממש מהרים למליאת סיכום. סליחה. בקצרה. טוב, למות או מה? לא, לא, שאלה בקצרה. קודם כל זה מעניין, הייתי רוצה לדעת את ה... לקבל את המצגת הזאת, כדי לחשוב עליה. אבל מה שקורה, אני לא בטוח שמדובר בו על שפה, ממש. הם משתמשים בסימבולים, לכל סימבול יש משמעות מיוחדת, זה לא בדיוק שפה. שפה, כי בהגדרה של הפילוסוף פירס, זה שאנחנו משתמשים בכמות סופית של הסימנים כדי להעביר את המשמעויות האינסופיות, והם לא מגיעים לזה, בגלל שאנחנו כאנשים, אנחנו מבינים, אבל אנחנו לא מבינים איך אנחנו מבינים. אנחנו צריכים קודם לחקור את עצמנו כדי להעביר את האינפורמציה. עם זה אני לא יכול להתווכח. אתה יודע, אני לא יודע איך לענות לך על זה שאנחנו לא מבינים את עצמנו. אני עדיין שואל שאלות בגיל שלי, אבל אני יכול להגיד לך שיש הרבה מאוד מחקרים בעולם. יש מחקר מאוד מתקדם באוקספורד, דווקא על מה שאתה מדבר, על הנושא של איך מתפתחת שפה אצל מכונות, ואפילו לא הצלחתי להביא את זה פה מפאת קוצר הזמן, אבל הם הצליחו להגיע למצב שרובוטים ממש מדברים. ממש סורקים, מדברים איתם, אני לא יודע להתווכח איתך אם כן או לא שפה, אני יודע שרובוטים מדברים אחד עם השני ומכונות יכולות לדבר. נראה בעתיד, אני מקווה שאתה צודק, כי אחרת אנחנו בבעיה. אוקיי, תודה. האינטרנט מגיע לכולנו.